מחלקת אינטרנט ומחלקת משאבי אנוש גאות להציג פורטל העובדים כלל for you. פותחים דף חדש. שיתופי יותר, שירותי יותר ואישי יותר. הפורטל שנועד לכם ובשבילכם. הפורטל החדיש והמתקדם מזמין אתכם לעדכן ולהתעדכן, לשתף ולהשתתף, לבחור ולהתחבר לעולם חדש שבו תוכלו למצוא מידע מקיף, נגיש ועדכני יותר. הפורטל החדש הרבה יותר for you. כדי להיות מעודכנים, תוכלו לצפות בהודעות הארגוניות שיפורסמו לכלל העובדים. אם אתם משתייכים לקהילת ידע, תוכלו לצפות גם בהודעות צוותיות או אישיות. חדש, הודעות צפות מאפשרות לכם להתעדכן במסרים ובהודעות חשובות. כאן יוצגו 3 כתבות עדכניות מהנעשה בארגון ויהיה אפשר לדפדף ביניהן. לראשונה בפורטל הצגת חיווי על הנושאים שממתינים לטיפולכם. שעות נוכחות חסרות, קריאות מהקוסם, חברים הממתינים לאישור בקשת החברות, מחויבי קריאה ועוד. אזור זה מאפשר גישה מהירה למידע ועדכונים ממשאבי אנוש, בנושאי רווחה, שכר, משרות חמות ורישום אונליין לקורסים. מעתה, בפורטל גם רכיב חטיבתי. הרכיב החטיבתי הוא הבמה עבור החטיבות לפרסם מידע הרלוונטי לעובדי החטיבות השונות, כל אחד על פי חטיבתו. בפורטל מוצגות כל המערכות התפעוליות שאתם מורשים להן, וכן מערכות כמו סיבוס ונוכחות. בנוסף, מוצגים מבזקים הנוגעים למרכז התמיכה. שימו לב, לנוחותכם, כל אחד יכול לקבוע את סדר הצגת המערכות. גם ברגעים המשמחים, אנחנו איתכם. רכיב חגיגי ומיוחד מציג את העובדים שיש להם יום הולדת ומאפשר לשלוח ברכות לכל אירוע ולכל מי שרק תרצו. לפניכם קישורים מהירים לכלים כגון איתורנים, מחשבונים ותפסים. מבזקים ועדכונים שוטפים מאתר ynet מאפשרים לכם להישאר מחוברים גם בעבודה. וזה המקום לומר את כל אשר על לבכם. דעתכם באמת חשובה לנו. יש לכם שאלה? לא יודעים למי לפנות? צרו קשר דרך הפורטל. בפורטל החדש מנגנון חיפוש מהיר וחדשני המאפשר לבחור מתוך רשימת נושאים או בחיפוש חופשי, והתוצאות יוצגו במהירות ובנוחות. באזור האישי תוכלו להגדיר את התכנים המועדפים עליכם. בכל פעם שיתעדכן מידע תחת תכנים אלו, יופיע חיווי עם מספר הפריטים החדשים. התפריט הראשי כולל חלוקה לקטגוריות של כל הנושאים החשובים והמעניינים באמת. קבוצת כלל משקיעה בכם. היכנסו למשאבי אנוש והתעדכנו. בנהלים ומרכזי מידע ניתן למצוא חומרים מקצועיים במגוון נושאים. הכנתם סופלה מדהים ולא הבאתם למשרד? לפחות שתפו במתכון. תחת קטגוריית פנאי ניתן לשתף וכן למצוא כתבות ובלוגים שכתבו עובדי החברה. יש לכם שאלה? יודעים את התשובות לשאלות של אחרים? בפורטל החדש פורומים במגוון נושאים, בהם תוכלו לשאול שאלות וגם לתת תשובות. אהבתם? עכשיו ניתן לעשות לייק על כל כתבה באתר ולהוסיפה לרשימת המועדפים האישית שלכם. לא רק בפייסבוק, עכשיו גם בפורטל הארגוני, לכל עובד דף פרופיל אישי. לכל המודאגים ניתן להחליף את התמונה הראשית. בנוסף, ניתן לשתף ולספר על עצמכם. רקע מקצועי, השכלה, פרטים אודות בן או בת הזוג, ילדים ותחביבים. תחת פרופיל ארגוני תמצאו את המבנה הארגוני שלכם ושל העובדים בקבוצה. פרסמתם טיול? רוצים לבדוק כמה לייקים קיבלתם? תחת התכנים שלי תוכלו לראות את התכנים שפרסמתם בפורטל. יש תמונה שלכם מאירוע עובדים? עכשיו ניתן לתייג אותה, והיא תוצג תחת האלבומים שלי. רוצים להכיר את שושנה מקומה 3? הציעו לחברות, ותוכלו לראותה תחת החברים שלי. הפורטל החדש מזמין אתכם לקחת חלק פעיל ולשתף את חבריכם בעדכוני הסטטוס שלכם. הפורטל הארגוני שודרג מתוך חשיבה אמיתית עליכם, במטרה להעניק לכם חוויית גלישה דינמית, נוחה ומקיפה יותר, ולספק לכם שולחן עבודה מקצועי.
אנחנו מזמינים אתכם לפתוח איתנו דף חדש ולהיכנס לאתר, ואם אהבתם, תעשו לייק. גם בשבילכם, לכל רגע בחיים יש כלל for you.